אני אומר שוב, אני חודש אלול, אין לי פנים לעמוד פה ולדבר דיבורים, אז מה שאני יכול לעשות זה ללמוד איתכם ליקוטי הלכות. הליקוטי הלכות הזה, אני אזכיר איפה שהגענו. קודם כל, עכשיו זה ממש רלוונטי, זה גם בשבוע שעבר היה רלוונטי ושייך, אבל מכיוון שהליקוטי הלכות הזה, זה בנוי על תורה של רבנו, תורה פי ב' חלק ב' בתניאנה, ששם בנוי על פרשת השבוע, כי תצא למלחמה על אויביך. אז התורה, קרא קצת משהו מהתורה, כי תצא למלחמה על אויביך, ושם המדרש מביא על הפסוק הזה, אחור וקדם צרתני, בחינה של כסדר ובחינה של לא כסדר. ועיקר הדרך לרבנו אומר פה, זה להגיע לבחינה של כסדר, זה על ידי החוכמה. חוכמה זה התיקון של הלא כסדר. בסדר, זה לא רוצה להיכנס עכשיו לתורה. מה שאנחנו למדנו בליקוטי הלכות, שרב נוסן מסביר שיש מציאות שהיא מונחת בתוך בריאת העולם, שהיא מציאות של לא כסדר. זה נובע מעצם הצמצום של אדם לבריאה עצמה, והלא כסדר הוא משתלשל לתוך המציאות בבריאה של אדם וחווה, שאדם הזכר זה בחינה של כסדר, והאישה חווה היא בחינה של לא כסדר, והבחינה של חווה אז זה בחינה של לילה, לילה לילה היא חווה דעת, הבינת הנביבי, והלילה זה הסתרה, ולכן באופן טבעי הדברים הם לא הולכים כמו שצריך, שיש הסתרה של השף אלוקי, זה לא מזמן למדנו תורה שיש צל אז יש חיסרון, והעבודה של אדם וחווה היה, נוסן מסביר, היה להתאחד ביחד. אם הם היו מתאחדים ביחד, אז הסדר והלא כסדר היו משלימים אחד את השני. אתה יכול להגיד איזה חיסרון יש בכסדר שהוא צריך גם את הלא כסדר. איזה חיסרון יש ביום שהוא צריך את הלילה? כדי... שעמם. שעמם. הייתי מנסח את זה ככה, אבל הייתי אומר לפעמים הלא כסדר הוא מה שיוצר תנועה במציאות. הסדר הוא בחינה של מציאות שהיא בהוויה, בהווה, היא לא, אין לה שינוי. אז האדם שהוא בסדר, אין לו שום, לא כסדר בחיים שלו, לא יכול להיות דבר כזה, אבל באופן תיאורטי, אז הוא גם לא יזוז. זה בחינה של המלאכים שהם נקראים עומדים, שאין אצלם תנועה. לכאורה זה טוב, אבל זה לא טוב. אנחנו יודעים שהתהליך של ההתקדמות ושל הנפילה ושל הרצוב ושוב, היא אותה התקדמות שמאפיינת את האדם, שבגלל זה האדם הוא פאר הבריאה, מכיוון שהוא זז, הוא מתקדם, הוא נופל, הוא מתקדם עוד פעם, הוא חושב אחרת, הוא משנה את זווית הראייה שלו, הוא מתחדש, כל הדברים, הוא עושה תשובה, כל הדברים הם נוצרים מהלא כסדר. מהכסדר אין את כל זה. אז מצד שני, הלא כסדר הוא באמת לא כסדר, והאדם, זה לא נכון להישאר בלא כסדר, בתור, אבל מצד אחר, התור, שם יש את החיות, שם יש את התנועה, שם יש את היכולת להיפתח ולהשתנות ולהגיע למקומות שונים. אז אדם וחווה, אדם... בתורה שם, בפה זה... כן, שם זה על מלכות. חווה זה גם תורה שבעל פה. כן, זה גם תורה שבכתב, זה גם תורה שבעל פה, כן. אז הנקודה הזאת שאדם, עכשיו כמובן זה משתשל לתוך הבריאה אצל אדם וחווה, אבל זה גם נכון בתוך האדם עצמו,
שיש לו את ה, את השתי הבחינות האלה. ולכן באמת העבודה של היום, שזה העבודה של הכסדר באופן, באופן עקרוני, לפעמים הוא גם לא כסדר, העבודה של היום הוא חייב גם את המקבילה של הלילה, את המציאות של הלילה. המציאות של הלילה מחייבת את המציאות של היום. אדם וחווה שהם נולדו לתוך המציאות, נבראו בתוך המציאות הזאת, אז אם הם היו מתאחדים ביחד, אז הייתה יוצא שלמות. איך היה נראה ההתאחדות ביחד? שהחווה שהיא לא כסדר, היא מבינה שההנהגה של הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום במציאות, גם הלא כסדר. זאת אומרת, שאדם נמצא במערבולת, שאדם נמצא בנפילה, שאדם נמצא בלילה, והוא יודע שבמקום הזה זה גם חלק מההנהגה האלוקית, אז זה תיקון גדול. זאת אומרת, גם בתוך הלא כסדר יש אופן כללי, יש משהו יותר מהלא כסדר, יש כסדר. גם הלא כסדר הוא בחינת של כסדר, כי הוא רצון השם. אני לא מדבר עכשיו מצד ההתנהלות של הבן אדם, אחרי זה משתלשל להתנהלות של האדם, שיש כסדר זה שהולך לי כמו שאני חשבתי, לא כסדר זה לא הולך כמו שאני חשבתי. אז כמו שאמרתי לפני דקה, אז הלא כסדר זה נותן את הכוח להתחזקות, אין הכוח לתשובה, הכוח לתזוזה, הכוח לתנועה, הכל טוב ונכון. אבל מה השורש של התיקון של הלא כסדר? שאתה יודע שהלא כסדר זה באיזשהו מקום מאוד עמוק, זה גם כסדר. למה הוא כסדר? כי זה רצון השם. אבל אתה לא אמור, הקדוש ברוך הוא מנהיג את הכל, הוא מנהיג גם את הנפילות, הוא מנהיג גם את הלא כסדר. אתה לא אמור להישאר שם, אבל קודם כל תהיה לך את ההבנה הזאת, את התודעה הזאת. ולכן מהמקום הזה אתה בעצם מתקן, ממתיק את הלא כסדר, ומזה אתה תגיע בעזרת השם, גם שגם ברובד החיצוני של ההתנהלות, אז זה תהיה גם כסדר. שדיברנו הרבה פעמים על זה, זה קו מאוד מאוד דק. בין זה שאדם נמצא בנפילה, הוא משתמש בזה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את זה כדי לתרץ את החוסר מה שלו. לא יודע, כמוך, זה מהשם, זה מהשם. אז זה תירוץ. ולעומת זאת, שהוא הולך ללא כסדר בעבודת השם, אז הוא לא מתייאש מזה, הוא לא מתעצב מזה, הוא לא נופל מזה, הוא לא נופל למראה שחורה מזה. כאילו זה מהשם, אני ממשיך הלאה. זה מהשם, ועכשיו כנראה השם נתן לי את זה כתור משהו שאני צריך לתקן אותו, צריך לשנות אותו, אבל אני יודע שזה מהשם. אז זה נותן לו כוח להמשיך הלאה ולהתחזק ולפגוש את המציאות הלא כסדר ולנסות לראות מה הוא יכול לעשות. אנחנו, יש לנו בכל רגע ורגע נקודה של החלטה ואנחנו צריכים לעשות טוב, אבל גם שאנחנו לא צריכים לעשות טוב באותו רגע, אז צריך לדעת שבשורש זה גם מהשם. זה נכון גם בפרט, זה ודאי נכון בכלל, וזה נכון גם במציאות הכללית של עם ישראל. אדם וחווה במקום לעשות את הדבר הזה, אז קרה הפוך. כי הדבר העיקרי, ככה קראנו, הדבר העיקרי שמונע את השילוב, את ההשתלבות של הכסדר ושל הלא כסדר לאחדות אחד, הדבר העיקרי שמונע את זה, זה הגאווה. שאדם, יש לו זה כל מיני וריאציות, כל מיני גילויים, אבל כשאדם בעצם הוא רוצה לקחת לעצמו את המלכות, אז הוא בעצם הוא אומר, למה לא כסדר? זה הכי נכון, הכי טוב. זה ככה אני רוצה, ככה מתחיל להצדיק את זה, מתחיל לבנות על זה תיאוריות שלמות שמסבירות. זה אדם לוקח מלכות על עצמו, והוא מפריד בין הכסדר לבין הלא כסדר, ואז הלא כסדר נהיה יותר קשה, וגם הכסדר נפגע. אז רבנו אמר שהעבודה הראשונה של המרכזית, של לתקן את הלא כסדר ולשלב אותו, לאחד אותו עם הכסדר, העבודה העיקרית זה השפלות, הנבה, שאדם לא ינסה לקחת לעצמו את המלכות, אבל יבין שזה הכל מהשם, והקדוש ברוך הוא מנהיג את כל המציאות. וזה דבר אחד שראינו. ודבר שני, שלפעמים כשאדם לא יכול להתמודד עם המורכבות של הלא כסדר, כשיש לו נפילה, אז רבנו אומר תורה אחרת, אז הפתרון זה ללכת לישון. כי כשאדם הולך לישון, אז הוא בעצם, מה שמסבך את האדם הרבה פעמים בניסיון לצאת מהלא כסדר, זה
המחשבה שלו, זה התוכניות שלו, זה הניסיון שלו, טוב, אני אפתור את זה ככה, אני אפתור את זה ככה. יש לזה שתי בחינות, יש בחינה שהוא מתחיל להגיד, זה בסדר, זה בסדר, ויש בחינה שהוא אומר, לא, אני אצא מפה, אני אעשה ככה, יש לו מלא תוכניות, שזה מחשבה גדולה, והרבה פעמים, ועל פי רוב, המחשבה והתוכניות שאדם יש לו מהמקום הזה, הם לא באים ממקום מתוקן, ולכן בסוף זה מפיל אותו יותר. אז לפעמים כשאדם מסובך, מסתבך, אמר, הוא הולך לישון. אבל אומר תורה למדי שיש הרבה בחינות של שינה. יש כמובן שינה פיזית ממש, שלפעמים כשאדם נופל באיזושהי נפילה של אמונה, לא מצליח, אבל יאללה, הולך לישון. מחר יום חדש, בעזרת השם. אבל כמובן שעיקר השינה, הייתי אומר, זה לא השינה הגשמית הפיזית, עיקר השינה, רבנו מביא שם כמה וכמה מדרגות של שינה, ואחד מהם זה לימוד תורה נגלה, זה גם כן בחינה של שינה, ויש עוד בחינה של שינה שרב נוסי מדבר עליו פה. פה בישירה ישנים הרבה. כן, כן. כן, זה עד השם. אני חושב לשם שמונה, אבל אני מניח שגם אתם ישנים לפחות שעה שינה פיזית ממש, אז זאת השם. אז ככה רמב"ם אומר, רמב"ם אומר 8 שעות, נכון? בכל אופן, בכל אופן, יש בחינה שרב נוסן דיבר על זה, שרבי נתן דיבר על זה, זה עוד בחינה של שינה, שזה מה שנקרא לזרוק את השכל. בחינה של תמימות ופשיטות, שאדם לא יותר מדי מנסה להתפלפל, אלא שהוא פשוט הולך לרובדים הפשוטים ביותר של עבודת השם, וצועק הרבה אל השם, ו... מה? כן. ומהמקום הזה, אז זה ראש השנה. למה ראש השנה? זה עבודה של ראש השנה. שהעבודה של ראש השנה היא כזאת, כי בעצם בעבוד ראש השנה זה היה החטא של אדם הראשון וחווה, שהם נבראו ביום ראש השנה. לכן ראש השנה מוטל עלינו לעשות את הפעולה הזאת, וזאת אומרת לזרוק את השכל ולהגיע לבחינה של שינה. לכאורה היית אומר, מצוין, אז היה צריך להיות סוג של עבודה בראש השנה לישון הרבה. במקום זה אנחנו אומרים הפוך, בראש השנה לא לישון, או לישון מעט, או לא ביום לא לישון, בלילה משתדל לישון יחסית מעט, כי השינה הזאת הגשמית, זה באמת בעצם מסוכן מדי, דירוי של ראש שנה. כי זה היום שאתה צריך לתקן, אם אתה לא מתקן בראש שנה, את הנקודה של הלא כסדר, יש לך עוד שנה שלמה להיות ככה. ואנחנו מפחדים, יודע מה יקרה לך שאתה יושן, וכשאתה יושן אתה לא תמיד שמור, ולא תמיד שולט בכל מיני דברים. לכן אומרים לך, אומר רבי נתן, ראש שנה זה בחינה של שינה, אבל לא שינה גשמית. אלא שינה של הרבה הרבה דיבורים פשוטים וצעקות פשוטות על השם, ולכן באמת זה לא יום שאדם אמור וראוי להשקיע בסדר לימוד גמרא בעיון, מה שלא מתאים לראש שנה. מה? התפילות בראש שנה הן לא מסובכות. אז זה מה שרציתי להגיד, לדבר על זה בהמשך, אבל כבר שאלתי, אני אגיד ככה. עיקר העניין, אומר רב נוסן, שעיקר העניין של ראש שנה זה יום של אדם צועק בפשטות אל השם ומרבה בתפילות ובקשות ברובד הכי פשוט. יש לזה שני צורות, שני מנהגים או שתי בחינות של עושים את זה, אבל הרבה פעמים אנשים בוחרים את השלישי, שהוא ודאי לא נכון. בחינה אחת, או דרך אחת להגיע לעניין הזה שרבי נתן אומר, כאילו לצעוק אל השם הרבה, לפלל תפילות פשוטות, כאילו להגיד הרבה דברי בקשה על השם, זה דרך אחת, זה מה שמנהג נהוג אצל האשכנזי, שאת כל הבקשות מכניסים לתוך התפילה, ולכן התפילה היא מאוד ארוכה. כי בעצם לוקחים את העניין הזה של מה שרבי נתן אומר, ובעיקר בוכים, מבקשים מהשם, מתפללים הרבה הרבה מאוד, ויודע, במקום שהתפילה היא סבירה, שלא רצים אותו, זה 7-8 שעות של תפילה. וזה דרך אחת. הדרך השנייה, שהיא גם דרך טובה, דרך השנייה היא הדרך שנהוג אצל הספרדים, זה לקצר בתפילות, אבל זה לקצר בתפילות כדי
שאת התפילות והבקשות אל השם, זה אומרים אחרי התפילות, אחרי הארוחה. זה להגיד הרבה תהילים, זה להתבודד הרבה, זאת אומרת, זה שתי אופציות. בסוף אתה מגיע לאותו כמות של שעות. השאלה אם אתה עושה את זה בצורה כזאת או בצורה הזאת, בין אם אתה עושה 8 שעות תפילה, או 4 שעות של תפילה, 4 שעות של תהילים, בסוף אתה מגיע לאותו דבר. שתי אופציות טובות. מה שלא טוב, זה שאם אתה בוחר את התפילה הקצרה, ואת הארבע, סתם אני אומר שעות כדי לסבר את האוזן, את 4 שעות שבמרכאות כפולות הרווחת על בתפילה, אתה לא מנצל את זה לתפילות והתבודדות ותהילים, אלא אתה מנצל את זה לכל מיני פסטיבלים, ואתה יודע, ארוחות שחיתות ושוטטות, הלוך וחזור. אז זה חבל, כבר תבוא להתפלל עם אצל אשכנזים, 8 שעות. אם כבר הרווחת את הדבר הזה, זה לא קשור אשכנזי ספרדי, כי אני תמיד אומר שהדברים האלו קשורים לשורש הנשמה. יש ספרדים שמתפעלים שעות, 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 ויש אשכנזים שגם כן מצמצמים, אז עניין עקרוני. אתה רוצה לבלות את זה בתפילה, את כל הצעקות אל השם, תבלה את זה בתפילה. אתה רוצה לעשות את זה בצורה אחרת, בצורה של תהילים ותפילות והתבודדויות, גם טוב. אבל אומר רבי נתן פה שבאמת ראש השנה זה יום שהוא אמור להיות ברובו הגדול מלא במה שהוא קורא לזרוק את השכל בבקשות ותפילות, שזה בחינה של שינה. למה יושנים ראש השנה? לא יושנים. לא יושנים. זאת אומרת, ביום נהוג לא לישון. נכון. כן. כן, אבל אמרתי שכמו שרבנו מסביר, יש הרבה מדרגות של שינה, ולפעמים לא מתאים המדרגה הנמוכה, השינה של גשמיות, כי הוא מסוכן. בראש אנחנו תשען, אבל לא את השינה, לא את השינה של של השינה כפשוטו, ממש כמו בהמה. זה כמו אז אתה לא ללמוד גמרא. לא ראוי ללמוד גמר רבו שנה. מה יש לעשות? אנחנו חוזרים בתשובה אלינו. אז איפה השנה? לא, לא. כי זה מדרגה יותר גבוהה. זה לישון, ללמוד שנייה, רב ניר. זאת אומרת, ללמוד ניגלה זה שינה, אבל יותר מדי גבוהה. לישון כפשוטו זה שינה יותר מדי נמוכה. תכף נקרא את זה בפנים אצל רב נוסף. התפילה זה השינה הממוצעת. מה? אז איפה השינה? השינה זה שאדם זורק את המוחים ולא מתעסק בפלפולים או בעומק הלימוד, אלא רק צעקות אל השם. עוד שנייה נקרא את זה, זה קורא לזה שינה. רבי נתן קורא לזה שינה. כי הוא לא מפעיל את השכל. רגע, רב ניר, אמרת לי משהו? לא, אני אומר, למה עבודה של ראש השנה לשינה? ברוחניות. כי למה זה צריך להיות שינה? כן, להפך, ראש השנה זה התעוררות. כן, אבל כן, אבל יש את הדיבור כזה שכל חברות שלה משפיע על כל השנה. ברור. בוא תהיה ברות, בוא תהיה כסדר. למה דווקא לחפת שם אתה לא כסדר? מכיוון שכזכור שכל התהליך של היצירת אדם וחווה הוא על ידי שהשם מפיל תרדמה על אדם. כמובן זה הדורמיטה שדברים עליו בספרים הפנימיים. עכשיו אתה חייב לעשות פה איזה מהלך שאם אתה תתקע את עצמך בעומק השכל ובעומק החשיבה, אתה תתקע את המהלך. המהלך של האיחוד, קודם כל של הפירוד ואחר כך, הלוא בראש שנה לא רוצה להיכנס להריב ולכל הנסירה ולכל הדברים שקורים, אבל הלוא יש פה תהליך, אני רק אזכיר דבר אחד רק על פי, לא יודע אם זה פשט, אבל רק על פי הפשטות של הסיפור. אדם וחווה, המדרש אומר, הם נבראו כיצור אחד, דו פרצופים בנה אותם, נכון? והדבר הזה הוא לא יכול להביא לכאורה, זה הכל הכי טוב, מה צריך להפריד ביניהם? לא, כי אם יש לו את כל הבחינות, הכל כלול, למה צריך להפריד ביניהם? אלא מה? אם הם ככה, הם לא בני אדם, הכל כלול. אז כל העניין של אדם זה לעשות את העבודה. לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפריד ביניהם, זה הנסירה. הפריד ביניהם זה ניתוח. ניתוח קשה. לכן בראש שנה יש דין הקשה ביום הראשון, כי זה פעולה מורכבת, זה פעולה מסובכת. עכשיו אבל אנחנו צריכים לעשות את התיקון של הדבר הזה, והתיקון הזה שזה החיבור ביחד. אבל עכשיו החיבור ביחד יבוא מתוך מודעות, מתוך בחירה, שאני מחבר את היום ואת הלילה, את הזכר ואת הנקבה, את הסדר ולא כסדר. עכשיו אני בוחר בזה. זה כבר משהו אחר. עכשיו התהליך הזה, התהליך של הפירוד, זה קשור לדורמיטה, זה קשור לשינה, וזה קשור
יש איזו בחינה כזאת שאתה בראש שנה, אתה תנסה לא להתערב, אני לא יודע, זה במרכאות כולות, זאת אומרת, זה דברים שקורים גדולים מאוד גם בעולם, ובוודאי יש לך חלק מזה, אבל יש גם הרבה דברים שקורים מעל הראש שלך. ולכן לא צריך עכשיו את הדעת שלך. הרבה פעמים כן צריך את הדעת שלך, עכשיו לא צריך את הדעת שלך. צריך להשליך את הדעת. אז רבי נתן מסביר פה שהשלכת הדעת, עוד רגע נקרא את זה בפנים, השלכת הדעת זה במובן הזה, זה בחינה של שינה, אבל זה לא השינה הגשמית הנמוכה, וזה לא השינה של הלימודניק כי שם צריך דעת, אז זה השינה של הריבוי של תפילות וצעקות. בסדר, בוא נקרא את זה בפנים. זה כל זה היה אמור להיות רק... יכול להיות שאתה יכול להם שאלה על האום, באמת אתה צריך לא כסדר. אז אולי באמת יש כזה רמז שהלא כסדר באמת הוא הסדר האמיתי של הקדוש ברוך הוא. לאן יש את הסדר הנוח שלנו, שהכל בסדר וכולם בריאים, יש את הסדר האמיתי של הקדוש ברוך הוא, שהוא לנו נראה לא כסדר. אולי זה העבודה שלנו לפתח אליו בראש שנה, כן, זה ודאי, זה חלק מזה, זה שאמרתי שאדם צריך באמת לקבל, זה בחינה אחת, שקודם כל צריך לקבל, שכל מה שקוראתי זה בסוף זה כסדר, כי זה הכל מונהג מהשם. עכשיו, למה לא להשאיר את זה ככה? למה להילחם נגד זה? בסדר, אדם קם ב-11 בבוקר, לא עלינו, לא מצליח ללמוד, לא, טוב, זה הכל מהשם. כי זה נכון שזה הכל מהשם, אבל השם רוצה שאתה תתקן את זה. אז צריך לאחוז בשתי הבחינות, גם צריך לדעת שזה הכל מהשם, זה מאוד מאוד עקרוני לדעת את זה, אבל אחרי זה, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה, שאתה לא תקום ב-11 בבוקר, אלא שאתה תפעל בצורה נכונה, בצורה מתוקנת. לכן, זה אותו קושיה שאפשר לשאול, שהגמרא לא לומדת, שמכאן ניתן רשות לרופאים לרפות. לכאורה זה חידוש גדול, למה שיהיה מותר לרפא מישהו? אם זה הקודש ברוך הוא החליט שהוא יהיה חולה, שיהיה חולה, מה? זה כאילו אתה פועל נגד קושיה ידועה, אתה כאילו פועל נגד רצון השם, אלא קודם כל צריך לדעת שזה באמת מהשם, ולכן באמת הרופאים יכולים לנסות לרפות, אבל ברור שעיקר ההבנה זה מהשם, ואדם צריך להתפלל. אבל מצד שני, המציאות של הלא כסדר שבא לידי ביטוי במחלה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנשאר שם, הוא רוצה שננסה לתקן את זה, נצליח על ידי ההבנה שלנו, על ידי התפילות שלנו, על ידי החוכמה שלנו. רבא, אתה נתת שתי חלופות איך לעשות את זה. כן. אחד עם התפילה הארוכה ואז בסדר, כל השעות התבזבזו כבר ולא התבזבזו כבר, נוצלו לזה, או תפילה קצרה וכל השעה התבודדות תהילים, הוא מזכיר כל רבי נתן. מה עוד אפשר לעשות, נגיד ששני החלופות האלה לא תואמות איתה? אפשר לעשות... מה אפשר לעשות? אתה אומר ללמוד תורה לא כדאי. אני חשבתי בכלל להביא גמרא. מצוין, אבל לא בראש שנה, ביום הראשון. שם תגיד תהילים. יותר קל. אני לא מאמין שאני עומד פה מדבר, ללמוד תורה זה תמיד טוב, שלא תבינו, בסדר, הכל טוב, הכל טוב. אבל הרב, מה עוד אפשר לעשות? מה אפשר לעשות? אפשר לעשות ארוחות שחיתות, לטייל פה, לטייל שם. לא, מה עוד אפשר לעשות? טוב, חודש. אני יכול לקרוא תהילים 20 דקות, אחרי זה אני אדפוק לך בדלת, אגיד לך הרב, סיימתי. תגיד שתיקח על עצמך לקרוא את ספר תהילים, זה לא ייקח לך 20 דקות. אה, הבנתי, אבל זה בהתקפר, לקרוא שתי ספרי תהילים, זה בהתקפר. אבל זה בהתקפר. אני מדבר על אחד, אתה מדבר איתו על שתיים. אני לא יודע לקרוא בכלל, יצאתי מדבר אחרי שאני יודע לקרוא. לוקח לי מהזריחת השקיעה לספר. יש מקום שרבי נחמן אמר לרבי נתן, זה הולך לדבר עם אנשים שלא נעיק עד המוחים. זה גם סוג של שינה? דיבורים בהתחזקות וכו'. לא יודע, תשמעו, אני לא... מי אני שאני מבין בראש שנה של רבנו שאני אגיד לך, תעשו ככה, תעשו אחרת. בסוף תעשו מה שאתם מבינים. מבינים. בואו נקרא קצת ליקוטי הלכות, ואז נראה, אולי נבין מזה אם מותר לקרב אנשים ב... כן, אז הגענו... וואו, זה דף אחר, אני כבר לא זוכר איפה הגענו. אנחנו ב... בצד, בדף השני, לא בעמוד הראשון, נראה לי שהגענו די למטה, די למטה, כן. לפני, הוא יכול להיות אפילו התחלנו אותה בכל שנה ושנה. עד פה רבנו דיבר על זה שיש לו כסדר והם יכלו לתקן את זה
אבל הם לא תקנו את זה, כי חווה היא באה בחינת של אנה המלוך, היא רצתה למלוך, והגאווה שלה מנעה את התיקון. בואו ניקח מהעמוד השני, למטה, בכל שנה ושנה. ובכל שנה ושנה, אנו צריכים לתקן זאת בראש השנה, כי אז נבראו, והיו צריכים לתקן זאת, וקלקלו בו כנת, ועל כן אנו צריכים להשתדל לחזור לתקן, שיהיה הכל כסדר. עכשיו אני בעמוד השלישי, בעמוד השני, כאילו, בדף השני, למעלה. שיהיה הכל כסדר לעשות תשובה על כל חטאיו שנמשכים מבחינת שלא כסדר, מבחינת גדלות, ולבטל עצמו לשם דבר ביטול גמור, כדי להרים כל העולם שנברא, שהוא בחינה שלא כסדר. זה מי שמצליח לעשות תיקון בראש שנה, הוא לא רק מתקן את עצמו, הוא מתקן את כל העולם כולו. לחזור לכוללו בחינת כסדר קנה, וזה בחינת השינה של ראש השנה, המובא בכוונות, דאפיל דומיתה עלי, כי השינה הוא בחינת ביטול, כי יש בחינת כסדר שלא כסדר, שהם בחינת חוכמה ומלכות, אדם וחווה, וצריכים לבטל בחינת חווה לבחינת אדם, לדע שכל העולם המתנהג על ידי בחינת מלכות, בחינת חווה, שמשם הרבה פעמים יש תלוס כסדר, הכל נמשך ממנו יתברך לבד, כי לשם המלוכה, הכל קין ואפס נגדו יתברך, וכל דיירי ערה כלא חשיבים, וזה עדת מצווה גדולה לידע ולהודיע ולהתוודע, כי זה עיקר חיות האדם, וכל העולמות כולם. על ידי זה חוזר הכל כסדר כנעד. אבל בעת שרוצה להתגבר בבחינת שלא כסדר, שהוא בחינת דינים, דיינו בראש שנה, שאז נברא העולם, שהוא בחינה שלא כסדר, ובו חטו אדם וחווה כנעד, שעל ידי זה גרמו בחינת שלא כסדר שיתגבר חס ושלום, אז כן צריכים אז לבטל עצמו לגמרי מבחינת שינה. דהיינו, לסלק ולבטל דעתו לגמרי, כאילו אין לו שום דעת כלל, רק למליך אותו יתברך באמונה ובתמימות גמור, בלי שום חוכמות, שכל זה עיקר עבודתנו בראש שנה ויום כיפור, שאנו עוסקים רק לגלות מלכותו בלי שום חוכמה. לא שאין מקום לחוכמה בעבודת השם, יש הרבה מקום לחוכמה בעבודת השם, אבל קודם כל צריך לבנות את הקומה הזאת, שהכל באמונה, כי אנו מסלקים דעתנו לגמרי, ומבטלים עצמנו לגמרי, שזהו עיקר עבודתנו באלו הימים הנוראים, שאז עוסקים כל ישראל בתפילות, תחנונים, שירות, תשפחות, שספר תהילים, ושאר מיני בקשות ותחינות וסליחות ופיוטים, שכל זהו בחינת תמימות ופשיטות, בלי חוכמות כלל. ספר תהילים, בקשות, תחינות, סליחות, פיוטים, יש פה וכולי, אולי גם אפשר להכניס לשם ארוחות שחיתות, אבל אני לא נראה לי, אבל אתה יודע, יש לכם, יש בחינה של וכולי, אפשר להכניס משהו לבכולי. לא, זה לא, כי הוא אומר שבלי דעת, מה? לא, לא שאני מנגד להתבלבל וזה, זה תמיד טוב, אבל אני מרגיש שכאילו, תמיד הרגשתי את זה, כל פעם שכל השנה יש זמן לעשות תשובה, ואנחנו מחכים כל השנה, ואז פתאום מגיעים הרגעים הנוראים האלה, ולי זה מרגיש שאם אני לא יכול להשוות את זה, אבל כאילו, הילד שלי כל היום עושה רע, ואז ביום שאני אמור לתת לכל ילד את הציון שלו, איך הוא היה במהלך השנה, אז הילד שכל היום דופק אותי וזורק לי את הכלים, שובר לי אותם, מורס לי הכל, פתאום בא ביום הזה, ואבא תשמע, והוא לא רק שהוא גם מתחנן שאני אסלח לו, הוא גם מבקש מלא בקשות. כאילו, תביא לי, תקן אותי ככה. זה מעצבן אותך, נכון? לי זה מגוחך, אני אגיד לך בתור אחד מזל שקדוש ברוך הוא יותר רחמן. ואפילו שבכל השנה אתה עושה לו בלגן, שעובר לו את הכלים ומצבן אותו, אבל כשמגיע היום הזה ואתה מאוד מתחנף ומבקש כל מיני בקשות, הוא אומר, אה... איזה המקום, קיצחק. לא, אני מרגיש... אפילו עליך הוא מרגיש, קיצחק. אני הבאתי לאומן, בערים שבאתי לאומן, אני הרגשתי שכל מה שבא לי לעשות זה או להיות ביער לבד או לא לעשות כלום פשוט. לא אומר לשבת ולשתות כיזום, וזה בכל מקרה את ה... אני אגיד לך עצה, מה שאתה... אני אגיד לך, אני אגיד לך, אני אגיד לך עצה, מה שתעשה כשאתה לא יודע מה לעשות. תלך לציון, תפוס כיסא, אל תנסה להתאחף קדימה עם כל אלו שחושבים אם רק ייגעו, אז לא יודע, יעלו ישר לשמיים. שב אחורה, תפוס כיסא,
תגיד, תיקון כללי. אפשר לשבת בציון? בדור הזה אפשר לשבת בציון. לא בפנים, בחוץ. בחוץ. קח תיקון כללי. הגדול אתם מתכוון. מה? הגדול אתם מתכוון, מה זה בחוץ? לא בפנים. לא בתימנים. מה? אתה יכול בפנים, אפשר? לא, לא. לא, לא. אתה יודע, בגדול שם, אני יודע איפה שהשנדליר כזה, איפה שהאור הגדול. אז קח תיקון כללי, שב שם, תגיד פעם אחת תיקון כללי, אז תשב. שעה, שעתיים, שלוש, ארבע, חמש, יבוא לך דיבור טוב, לא יבוא לך לא טוב. איך זה? הצעה? אתה יכול להעביר לפחות חמש, שש שעות שם, בלי. זה מעניין. מה לעשות שתשב? כלום, רק... תשב, תשתוק ותחשוב, יום אחד אני אהיה בסדר. רבנו הקדוש, אני מבטיח לך, יום אחד אני אהיה בסדר. מדי פעם תגיד את המשפט הזה, כל שעה תגיד אותו פעם. הנה, אתה מסודר, סידרתי לך שאת זה. אתה חושב גם ראש מבית על עצמך, רגע, השנה הזאת היא הרבה יותר בסדר משנים שעבר. בטח, ברור, ברור. קצת ביטי, תלילים, כיפה, ציצית. אבל... לא עשיתי... ואז מתחילה... לא, אל תאכלו, אל תאכלו בציר, אל תאכלו בציר. בכהנים אפשר לאכול? לא יודע, לא הייתי שם אף פעם. אז... יש כן שאלה, למה לא צמיד לי ראש שנה? יום טוב. אני אומר, אבל המהלך הזה הוא מהלך... איפה הסודות פה? לא, זה אפשר לאכול. ודאי שצריך לאכול, חייבים לאכול. לא, אני אגיד לך למה צריך לאכול, כי אם לא אוכלים, אז זה כאילו שאתה לא סומך, טוב, אני מקווה שנגיע, אבל כאילו שאם אתה לא סומך, אז אם אתה לא אוכל, זה כאילו מראה שאתה לא לגמרי סומך על הכוח של השופר, להמתיק את הכל. אנחנו סומכים 100% על השופר. אז אם תשמע, אם לא היית שומע שופר, יכול להיות שהיה צריך לצוף. אבל אם שומעים שופר, אז... אפשר לאכול לפני תקיעת שופר. יפה מאוד. ולכן באמת, הנה יש לכם עוד מין מסורת של אנשי שלומנו, באמת, מאז רבנו עצמו. שלא אוכלים לפני תקיעת שופר. צריך ממש למסור את הנפש הזה. זה דיבור של רבנו. לא, לא, בהלכה יש בזה... בכל מקום עושים קידוש. גם לכבוש את המלכה עם מי בבית. בכל מקום. אבל זה שהם עושים הם עושים. זה דיבור מרבנו. זה לא משהו שהתחיל בשול במאה שערים. דיבור של רבנו, צריך למסור את הנפש, מי שלא יכול מתעלם את זה. אבל צריך למסור את הנפש. גם החסידים שהתפעלים עד 4? ודאי. אני זוכר שרבלב יצחק שהוא היה בן 90 והיה הולך חזן למוסף, שזה עצמו איזה 4 שעות, 3.5-4 שעות, הוא היה שואג בקולי קולות, וכשהיה גומר, ואומר, בגיל 90, 91, אני יודע, 92, שאתה ראית, כל עוד שהוא היה שם, היית חושב שהוא בחור בן 20. אתה יודע, הכוחות, לא יודע מה, מאיפה. כשהוא היה גומר, אז היו באים מישהו, כי הוא אומר את הסוף של הקדיש, אפילו לא היה אומר, קווה, אין כלואנו שם בסוף. היה גומר את הקדיש שתתקבל בסוף מוסף, מיד היו באים שני אנשים, לוקחים אותו בכל צד, היה מתיישב, ככה במקום שלו, אתה רואה כאילו בבת אחד התווספו לו 100 שנה, פתאום הוא נהיה בן 92, שהוא צועק, עומד על הרגליים, צועק כל היום, מיד היו מביאים לו כוס קידוש, והיה עושה קידוש ותה וכוס תה וחתיכה של עוגה. יש עניין כזה, עכשיו שוב, אני לא בא לכם מה לעשות, כל אחד שעושה מה שנראה לו, אבל מי שיכול... מה זה לשתות? מים, קפה. בסדר, מים, קפה, לפני התפילה, זה גדר אחר. לשתות, מה חזור, לשתות? כן, לא, אני אומר ש... לא... וזה דיבור, זה דיבור של רבנו, דיבור של רבנו, לא לשתות, לא לעשות קידוש ולא לאכול לפני תקיעת שופר. תעשו מה שאתם רוצים, אני לא... רוב העולם. הבנתי, נכון, כי התפילות קצרות, למרות שאני... התפילות יותר קצרות, אבל אני ראיתי לא מניין ספרדי אחד ולא שתיים, עכשיו ראיתי שגם עושים קידוש לפני חקירת התורה.
בסדר, מי שלא צריך... אולי זה הספרדים שנהיו ברסלב, שנהיו גם בהנהגות. חבר'ה, אתה מבין שכמו דרו איתי, יש לי כנסת, עושים כנסת. מצוין, הכל טוב. תעשו מה שאתם רוצים. אבל למה זה קשור אלינו? איך זה קשור אלינו? איך זה קשור אלינו? מכיוון ש... נשאלת השאלה, למה לא לצום? הרב רשא, למה לא לצום? אז כי אם אתה צם, אז זה כאילו אתה מראה שאתה לא סומך על השופר. לכן, מה צריך לעשות, כביכול, באמת לצום, עד שאתה לא שומע את השופר. אחרי ששומע את השופר, אז כבר אסור לצום. אז כבר צריך להראות שאתה סומך לגמרי על הכוח של השופר. איציק, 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 מה אתה אומר? לא, עכשיו זה ראש שנה, עזוב. בוא נמשיך. שכל זה, כל הבקשות והסליחות והפיוטים, שכל זה הוא בחינת תמימות ופשיטות בלי חוכמות כלל, כי אנו מגלים מלכותו יתברך בתמימות לבד בלי שום חוכמות. וזה בחינת השנה של ראש שנה, שנעשה אז כמבואר בכוונות. הוא מבואר שם שהשינה היא שמסתלקים מזער אנפין למעלה כן, תקלים מהזער אנפין זה הפרצוף של הבצילות של השש ואז נמשכים המוחים והחיות לבחינת מלכות שלא על ידי זער אנפין כי אם על ידי בינה אימה אלה בעצמה בסדר זה פחות נוגע אלינו לא בגלל שאנחנו לא מבינים בזה אבל אחר כך על ידי השופר נמשכים לו מוחים חדשים שנתחדשו על ידי השינה ואז נתעורר משינה ואז ננצרת המלכות האין שם היינו השינה שהוא בחינת הסתלקות המוחים שמסלקין המוחים בכוונה שלא יתאחז בה מבחינת שלא כסד ומבחינת גדלות שעיקר גם המוחים כמובן בכתבי האריזה שהוא בחינת הגדלות הוא במוחים כן, גאווה בגמטריה זה יוד ה' שהם מוכין, אין שם, כי עיקר פגם הגאווה הוא שומר אנה הם לא. באמת, עיקר חיות המלכות הוא על ידי החוכמה, כי החוכמה תחיה, כמובן שם בתורה הנעל. צריכים להעלות המלכות לשורשה, מבחינת והייתה לשם המלוכה לידע שכל העולמות וכל השרבם, שמבחינת מלכות קנה לכל נברא ומתנהג, רק על ידי מלכותו יתברר לבד, אשר בכל משלה. אז מה זה אומר? שכל היום, אין מוחים. כל היום אני רק בפיוטים, סליחות. מה? עד שאתה שומע שופר. אבל יותר. אחרי צהריים שיש מוחים. אולי, אבל בעיקר רציתי משהו אחר. איפה רבנו היה אומר תורה בראש השנה? בסוף היום הראשון. התורות של רבנו זה היה תורות שם אתה צריך הכי הרבה דעת. שם אתה לא יכול לסלק את המוחים. אבל זה רק אחרי שיש לך יום שלם יום שלם של לזרוק את המוחים וגם שומע שופר וגם כל היום זורק את המוחים בתפילות, בתחנומים, בשתיקה, בדום להשם רק אז, בסוף היום, אז באמת אתה יכול להמשיך את התיקון כי להמשיך את התיקון זה להעלות מהמקום של לזרוק את השכל לתיקון החוכמה להעלות, לכן הדבר הראשון, אם אתה עובד במהלך הזה הדבר הראשון שאתה שומע אחרי שיום שלם לא התעקשת לחפש את הדעת, את החוכמה, אלא רק בפשיטות ובתמימות, בתפילות ובהתבודדויות, מה התורה הראשונה שאתה שומע? התורה של הצדיק. התורה הראשונה שאתה שומע זה התורה שרבנו מגלה בליל ראש שנה. ולכן, עוד מנהג חשוב ונכון זה ש... היום זה בלגן, אתה יודע, מדברים, כן מדברים, לא משנה, אם יש מישהו שאתם שומעים ומוצאים לשמוע דיבור של רבנו, ודאי נפלא, אבל אם לא, אחרי מנחה, בסוף היום הראשון, תיקחו עם מישהו, עם חברותה, תשבו, תיקחו ספר ליקוטי מוהר"ן, תלמדו קצת. אם זכיתם לשמוע שיעור, מצוין, לא, אז לא. גם אם אתם לא בומן. תלמדו קצת בסוף היום הראשון, אחרי מנחה, ללמוד קצת ליקוטי מוהר"ן, לא משנה, כל צדיק אחר שאתם קשורים עליו. שהדבר הראשון שאתם לומדים אחרי שיום שלם זה רק תפילות ודיבורים והתבודדויות, אז התורה הראשונה שאתם לומדים זה דווקא תורה של הצדיק. ואם דווקא תורה שנאמרה בראש השנה? לא.
ועל כן צריכים לבטל עצמו נגדו יתברך, ולהיות בידי עצמו כלא ממש, בחינת ואנחנו מה? כי עיקר החיות הוא בחינת מה? בחינת מחיינו. אבל שיש לו גדלות ואומר אנה הם לא, ורוצה למשוך המלכות לעצמו, כל זה מחמת שמתגאה בדעתו ונמנה לו שכבר השיג איזה שכל, הוא למדן, הוא מקובל וצדיק, עד שרוי לו עולים כל אחד במדרגה שלו, עד שרוי לו למלוך ולהשתרר, נמצא שרוצה להפוך את הסדר, לחלוק המלכות לעצמו, לקחת. כאילו יש לו כוח ודעת להחיות את המלכות, שעיקר חיותו מחוכמה ורוצה להמשיך בחינת חוכמה לתוך בחינה שלו כסדר, ולהגביר בחינה שלו כסדר על כסדר חס ושלום. כי בוודאי אפשר לו להמשיך בחינת מלכות לעצמו, כי אם על ידי החוכמה שהוא חיות המלכות, ועל זה שמתגאה ואומר אנה המלוך. אנה המלוך זה בניגוד לזה שאני אומר שהצדיק הוא המלכות. הוא מביא את החוכמה. הוא פוגע במוח והחוכמה שרוצה להמשיך המוח לתוך המלכות, סיטרחה שהוא גאווה, גאות, על כן בעת שלא נמתק עדיין מבחינת שלא כסדר, דיין הוא ראש שנה בתחילתו, צריכים לבטל ולסלק המוח לגמרי, כדי שלא יתאחז בו בחינה שלא כסדר, בחינת דינים, ועל כן מבטלים עצמם לגמרי, ובשעת הביטול, שהוא בחינת שינה, אין אנו משתמשים בשום חוכמה, אז אנו נכללים למעלה מחוכמת אדם, כי על ידי תמימות ופשיטות ואמונה עולים למעלה מהמוח והחוכמה, כמובן מקום אחר בדברנו. ואז אנחנו ממליכים אותו יתברך בתמימות ולשום חוכמות, שזהו בחינת שנמשכים המוחים והחיות למלכות שלא על ידי זער אנפין, שהוא בחינת חוכמת אדם, כי כעור אדם הוא בחינת זער אנפין כידוע, כי עכשיו אנחנו מגלים מלכותו בלשום חוכמות, כי אם על ידי הביטול לבד, שאז נכללים למעלה למעלה בבחינת בינה אימא אילה, שהוא כלליות של שלוש ראשונים, שם נתגלה מלכותו יתברך, ואחר כך על ידי השופר נמשכים מוחים חדשים ומתעוררים מהשינה, כי על ידי השינה והביטול, על ידי זה זוכים אחר כך למוחים גדולים, ואז ניצר המלכות. אז באמת הרב רז לכאורה צודק, שלכאורה מיד אחרי תקיעת שופר, אתה כבר יכול להיכנס לעומק החוכמה, לעומק הלימוד. קודם ראינו שזה לא ככה. אז התשובה היא שאנחנו מושכים, מכיוון שזה כמו חומר כזאת, כמו סייג כזה. כיוון שאנחנו לא יודעים עד כמה זמן לוקח עד שהשופר מחלחל פנימה לתוך המוחין שלנו. אתם חושבים שהשופר נגמר ברגע שזה נגמר? לא. זה כמו כל דבר, זה אמיתי וטוב, זה מחלחל פנימה. אחד זה אחרי 10 דקות, זה כבר מחלחל פנימה, אחד אחרי 4 שעות. אז אני חייב לתת מקום לשופר, ואת זה אני מחמיר עד סוף היום, שאני אהיה בחינה של תמימות ופשיטות ובלי מוחין, ואז בסוף היום אני ודאי נעשתה את התיקון הזה, ואני יכול להתקדם. לא, שיכול... זה יום טוב, אז אני אוכל מיד אחרי השופר, אבל בעומק לימוד התורה, בעיקר תורת הצדיק, עם כל המורכבות של זה אני מחכה את סופר. השאלה באמת, מה ביום השני? היום השני הוא לא באמת יום שני, הוא בעצם יום האריכתא, זה כאילו אותו בחינה פעמיים. ראש שנה זה לא שיש... כן, אבל הדין מתעורר בבוקר, וראש שנה יום השני בבוקר, אז עוד פעם משפטים את הסדר, או שני? זה כמו, איך זה נקרא, ריסטאר, זה כמו אותו דבר פעמה. אז היום השני, מה? אבל... סיבות בזה? לא, אבל זה נכון שהיום השני, היום השני זה באמת דין הרפיה, היום השני, מכיוון שבכל אופן זה דו-אובר, כמו שאומרים, בכל אופן זה פעם שנייה, אז הדברים פחות, הייתי אומר, חריפים. אז אם אדם רואה שממש קשה לו, סתם מה שאמרתי, להחזיק את העניין הזה שלא לאכול לפני השופר, או זה ממש קשה לו לא ללמוד גמרא בעיון אחרי צהריים או בכלל גמרא, אז בסדר, אז שיחזיק ביום הראשון, יגיד תהילים והתבודדות, וביום השני כבר אפשר שחרר ולימוד גמרא. אז כי בכל אופן ביום השני זה יותר קל. רק עוד טיפה נקרא, עוד קצת. כי על ידי השינה והביטול, על ידי זה זוכים אחר כך למוחים גדולים, ואז ניצר המלכות ונעשה פרצוף שלהם. כי אחר כך, כשזוכים למוחים דקדושה, אז נתגלה מלכותו יתברך, להן כל בדעת שלם. כי זוכים להמשיך כל המוחים רק בשביל התגלות מלכותו יתברך, לידע או להודיע או להיוודע שהוא היוצר או בורא, ואז נמתק בחינת שלו כסדר, ונכלל בחינת כסדר, בחינת באתר דעיד דחר, נוקבה לא יזכרת מה, לא כסדר מתבטאת.
כי בטלה אצלו, הוא לא, לא בדיוק מתפתל, אבל נשאב לתוך ה... נהיה חלק מה... כן, מהכחל. כי בעת שהמוכין בשלמות בקדושה אין מתיירים, מבחינת שלא כסדר. זה לא שלא כסדר, לא יקרה. הוא יקרה, אבל זה כבר לא משפיע. מאחר שיהודים הכל הוא בחינת מהמהי, בחינת כסדר, כמו שכתוב בתיקונים, שהוויה בכל ודיבור באדם, שהם בחינת כסדר ושלא כסדר, כי כל מעורר הכוונה שהם המוכין, וזהו שאמרו רבותינו זה. תקיעת שופר חוכמה ואינה מלאכה, כי כל שופר הוא בחינת חוכמה, בחינת מה. דרך אגב, גם השופר עצמו הוא בנוי שהוא בפשיטות, מתחיל בפשיטות. אחרי זה יש את השברים ויש את התורה והשברים תורה, אבל הצד הפשוט של השופר הזה צריך חייבים להתחיל בפשיטות ותמימות ולגמור, נכון? פשוטה לפניה, פשוטה לאחריה. וזה שאמרו רבותינו זה על תקיעת שופר חוכמה ואינה מלאכה, כי כל שופר בחינת חוכמה, בחינת מה, בחינת כל מעורר הכוונה. כי הכל אין בו תפיסה ואין יכולים להבין מחברו שום דבר על ידי הכל לבד. כי הכל הוא בחינת מה? בחינת כוח חוכמה לבד. כי עכשיו אנו ממשיכים רק בחינת הכל לבד. בסדר, זה אני לא אכנס לזה שוב בחינת מה? כסדר, כדי להגביר בחינת כסדר, אחר כך על ידי הכל נבנה הדיבור. בסדר, זה דיבור, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל כן, צריך לקרוא את הסוף. זה מדהים, עיניי זה מדהים. אומר רבי נתן בסוף ההלכה, ועוד היו לי כמה דברים בזה, ולא נכתב בזמנו, ונשכח. חבל על דעבדים, שם יתברך יזכנו לחזור ולמצוא כל העבידות. לא נובד עוד שום דבר בדיבור, כבור סיד שאינו מבית. מדהים, איך רבי נתן גומר את ההלכה הזאת, הכי לא כסדר בעולם. אני לא זוכר מה רציתי להגיד. מה יכול להיות יותר לא כסדר מזה? או, יפה. אז אומר רב נאסר, רוצה להראות לכם, זה לא סתם אני מדבר. כשכתבתי את ההלכה הזאת, היה לו עוד מלא דברים, איכשהו נשכח, לא נכתב, משהו כזה. בסדר, אבל כל ככה, כל הזה, זה כנראה גם חלק מהעניין של הכסדר. אז זה נקודה שאדם צריך להבין. אז אתם חושבים שרבי נתן לא הצטער על זה? שלא היה לו צער גדול על כל מיני חידושים נפלאים שהוא היה יכול לגלות לעולם, ובגלל הלא כסדר לא? בסדר, ודאי שהוא הצטער מאוד, אבל אז למה הוא כתב את זה פה? לא, אין בליקוטי הלכות. זה גם לא נשכח לו סתם, זה לא בזמנו. זה לא, אין בדרך כלל מי שקורא ליקוטי הלכות. זה לא שעל הדרך הוא מכניס, פה הגשתי בסדר ופה תכנתי את זה. לא, אין הרבה דברים כאלו שרבי נתן מכניס משהו מהמציאות כאילו לתוך ליקוטי הלכות. אבל פה, מכיוון שזה כל המהלך פה, להראות איך אתה מתקן את הלא כסדר, לא שזה לא יקרה. יכול להיות שזה קרה. אבל זה כבר לא משבש אותך, כי אתה מבין, זה הכל מהנהגה האלוקית, אתה מקבל את זה, אתה מפנים את זה, שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותך גם ככה, ואתה דוחף קדימה כדי לנסות לצאת מזה, אבל בינתיים אתה מבין שזה חלק מעבודת השם שלך, ולכן אני חושב שרבי נתן הכניס את המשפט הזה בסוף ההלכות. טוב.